הפיקסלים מרוחים גם ברגיל? אתה מוציא את זה החוצה. צחי. אנחנו נוריד את זה גם של DVR וגם DVR4. נוריד את זה בשתי הפורמטים. בזום בכל מקרה זה במקור. אתה יכול לפתוח לנו? כן, אני בא. תצאו למשה יצא. אוקיי, זה לא ממשיך. לא, עושה שם תעשה. זה אירוע שלא נורא.